שלום וברוכים הבאים, תודה שאנחנו אומרים לנו שאנחנו באוויר בשידור נפלא, מעולה, מדהים. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. תראו, מתקבצו, באו במיוחד בשבילכם. קודם כל יש לנו כאן מישהו חדש בפינת הימני, ברלה... קרומבי. קרומבי. עד סוף התוכנית, אני רוצה שתלמד את זה בספיץ' אחד. למה זה קרה? לא, כאילו, בא לי כאילו בראש קרמבו, ואז נתקעתי. עכשיו איזה תספיק, מה זה השם הזה, ברלה קרומבי? איך הגעת לכאן? מי אתה? מה אתה? כאילו, תספר לנו. תמיד שאני מציג את עצמי ואומר, אני ברלה ויצאתי החוצה. אוקיי. כן? אבל אני איש פרסום. כן. גם פובלציסט. אתה נראה כזה חצי חרדי או שלושת רבעי חרדי? הכל, בדיוק. מולטי סיסטם. אוקיי. כמו שאני כותב בטוויטר, אני קודם יהודי ואחר כך ביביסט. אוקיי. מאיפה אתה? אני פה מירושלים. מה, ועובד בפרסום? כן. מה למשל דברים אתה מתעסק בהם? קמפיינים פוליטיים, כל מיני, מה שנסגיר פה את כולם, לא חייבים. אוקיי. קמפיינים פוליטיים? גם. וגם מסחרים? כן, בטח. אוקיי. ברלה קרומבי, זה השם רבותיי, תודה רבה, תכף אנחנו נראה איך אתה יודע לצעוק, מול, תראה מול מי אתה נמצא, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, החתיך. אפשר להגיד? זה יותר טוב מאשר עמוקה, כי באתי להתעצבן. אורי זקי! האיש והאגדה, הבעל של, האבא של, כן. נכון. מה קורה? איזה כיף להגיד האבא של. כן, נכון. גיל 45 וחצי, סוף סוף, ברוך השם שזכית, מאחל לך שתעמיד עוד הרבה צאצאים לעם ישראל. בעזרת השם. בנים שילכו לצבא והכל. כן. מה שיבוא, הרי זה מבורך. מה נשמע? ברוך השם, בסדר, בסדר גמור. תשמע, סיטואציה לא נורמלית, אבל כמו שאתה... אמרת, ואני אומר, זה עדיין די תאריך, חודשיים, אז אני הרבה מהתינוקת בבית, זה נהדר. כן, והמצב הפוליטי וכל הסוף העולם וקץ הדמוקרטיה וכאילו המשבר והממשלה המושחתת ושלושה כתבי אישום ובדת זה, ונרדמנו כבר מכל העזרות שלכם. לא רוצה שעמם אותך, לא רוצה שעמם אותך, אבל כן, המצב הולך ומדרדר. נתניהו פוליטיקאי על, וגנץ כנראה אין שם עמוד שדרה, ומה שיצא מהחיבור הזה, הוא רע מאוד, הוא רע מאוד. אוקיי, טוב, תודה. הוא זיכר לג'ובים. תודה, אורי זקי, אנחנו כמובן נחזור אליך בהמשך, ובפינת המאחז נמצא איתנו איתמר פליישמן, המכונה פליישפיץ. מה קורה? ערב טוב. סיין, מה איתכם שם? בסדר, מה קורה? כאילו גם מפספס את אורי החתיך, וגם פספס את הבן אדם עם השם הכי מגניב ששמעתי בחיים שלי. קרומבי, שוקל להחליף את זה. השם שלי גם לזה משהו דומה. אתה מפסיד באמת, גם ההופעה לא רע. זה לא רק השם, זה גם ההופעה. היה שווה לבוא. טוב, פליישמן, תודה רבה על הדברים הקשים שאתה אומר לנו כאן הערב. אנחנו ברשותכם, בואו נתחיל. היום בבוקר קמתי לילות שגרתית במחסום הקיוס. יש לנו את הוויז'ואל של הזה. מעלת השמירה הגיע הרכב אליי ודרס אותי. כשהיית על הרצפה, הסתכלתי על הרכב, ראיתי שהמחבל יורד מהרכב, אז תוך שנייה קמתי ונאבקתי אותו. ניסיתי להתרחק ממנו, לקחתי אותו למקום שהחברים שלי יוכלו להשיב באש עליו, להפרר אותו, ובסוף הצליחו. ואני שמח שאף אחד לא נפגע מכוחתי. טוב, פיגוע היום במחסום ליד רמאללה. איתמר, פותחים איתך. תראה, אנחנו מדברים בתקופה שיש קירוב לבבות, אין הרבה פיגועים, יש רופאים ערבים, יש יום השואה והערבים מדברים בכנסת וזה, ופתאום בום, ואנחנו חוזרים למציאות. כן, איתמר פליישמן, נתחיל איתך. כן, כמו שאתה אמרת, יש... זה לא נעים להגיד, יש תרבויות שבזמנים כאלה הם עסוקות בלנסות בקירוב לבבות ולהילחם בנגיף שמאיים על כל העולם, מנסים להסתדר בצורה פנימית, ויש תרבויות שעדיין יש בהם אנשים ש... זה הזמן מבחינתם, כאילו יש זמן נכון, אבל אתה יודע, זה לא עוצר אותם מללכת ולנסות לרצוח אנשים אחרים. אני כן שמעתי היום, וזה מה שאני כן רוצה להגיד, ראיתי כמה ביקורות על הנינג'ה, הלוחם הזה שהיה שם, שלדעתי הגיב שם בצורה באמת... כן, בוא נראה, אני רוצה, קונטרול, תראו לנו בבקשה גם את התמונות בזמן שאיתמר מדבר, תודה רבה. כי אי אפשר להוריד מזה את העיניים. כן, תוכלו לראות איזה נינג'ה, אבל אם להמשיך את הנקודה שאמרתי קודם, תראה, בסופו של דבר, צריך להיות נאיבי מאוד, עיוור מאוד, או לא להכיר את ההיסטוריה של העם הפלסטיני, אם יש דבר כזה בכלל, ב-120 שנה האחרונות, שהוא לא היה קיים בחצי מהם, כדי לחשוב שהם לא ימשיכו לנסות לרצוח יהודים. זה מה שהם יודעים לעשות, לזכותם יאמר, שהם שכללו את הדבר הזה לרמות שבאמת מרשימות, בדרכים שונות, באנשים שונים, נשים בהיריון, ילדות קטנות,
כל מה שבא ליד הם יודעים לעשות, זה יהיה תמימות לחשוב שהם לא ימשיכו. גינוי אגב לא שמענו מהח"כים הערבים, כן, ברל אגרומבי. נגיד לך מה לי מפריע, עכשיו כולם מדברים על הסתרי הביטחון, והוא כן היה צריך לראות ולא, וברח וכו', וזה כל פעם ככה, ומה שאני מרגיש, שהתרגלנו פה לאיזשהו נועל שיהודים בארץ ישראל ימותו מתישהו. זאת אומרת, היום ההישגים זה שצמצמנו והורדנו למינימום את היקף אירועי הפעילות החבלנית, הטרור. וכאילו, בעיניי זה באמת סוף האתוס הציוני. כאילו, כל האתוס הציוני זה אנחנו פה ונגן על עצמנו, והיום אומרים, בסדר, אז יש רק פיגוע דקירה פעם בחודשיים. אוקיי, אגב, במשך לדברים שלך, שני דברים. א', היום ערבי זרק בקטה בעיריית ירושלים, שרף שם איזה חדר או משהו כזה, הבנתי שהוא קיבל דוח. יכול להיות שאני לא מעודכן בפרטים, אבל זה מה שהתקנו אותי. זה דבר ראשון. דבר שני, הנה, אנחנו רואים פה, כן, בעיריית, תשימו לב, זה עיריית ירושלים, כן? דבר מדהים. אבל עדיין פה, אתה יודע, אנחנו בימי השואה וימי הזיכרון, יש איך אומרים את החישוב, כמה עולה לנו בלי מדינה וכמה עולה לנו עם. כן, אורי זקי. מה? לא הבנתי את ה... צור ארליך, זה פנימי. צור ארליך כתב בחישוב הכללי כמה עולה לנו בלי מדינה, 6 מיליון, וכמה עולה לנו עם 20,000+. ברור, קודם כל, ברור מאליו שמדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי וכל אזרחיה, היא התשובה בעיניי הנכונה לגורלו של העם היהודי, הנכונה ביותר, יותר מכל אלטרנטיבה אחרת. לגבי הפיגוע הזה, קודם כל, המפגע עצמו, לצערי הרב, כן, מי שמנוי על הטלגרם מצוין של אבו עלי אקספרס, הראה שם איך הוא בעצם אומר שהוא הולך להתאבד. עצוב מאוד שעל מנת להתאבד, לא בגלל איזה מניע לאומי, יש לו איזה בעיה עם בן דוד שלו, סמים, לא יודע מה, לא קשור בכלל לנושא לאומי, הוא רצה ללכת כאילו לצאת מהעולם... מצוקה אישית. בכבוד, כן. שזה בכלל גם כן טרנד כזה של מצוקה אישית. לצערי, הורגים... מגבני, כן. קודם כל טוב שהוא הצליח להתאבד. קודם כל טוב שהוא הצליח. בסדר גמור, טוב שהוא... ולא תפסו אותו כדי לאסוף מודיעין או איזה שטות אחרת. זה הגנה עצמית פר אקסלנס, ברור שטוב שהוא נוטרל והכל בסדר. חוסל, לא נוטרל, חוסל. הוא לא חוסל, הוא לא הלכו אחרי זה עם הליקופטר להוריד אותו, תוך כדי האירוע הוא נהרג, וזה בסדר גמור. מה שאני כן רוצה להגיד, גם מה שאמר קודם איתמר, לא יודע מה זה, כן עם פלסטיני, לא עם פלסטיני. צריך לזכור, בסופו של דבר, הסיבה שנותנים כבוד לפגיעה ביהודים, זה כי אנחנו שולטים שם, אנחנו שולטים שם, בסופו של דבר, בכוח הצבא שלנו. אנחנו שולטים גם בגליל. בכוח הצבא שלנו. אנחנו שולטים גם בגליל. לא נכון. כן, נכון. לא בכיבוש צבאי. יש הרבה ערבים בגליל. תן זכות הצבעה לאנשים האלה, יכול שלא יהיה לך פיקוי להם רשות פלסטינית. אני נגד זה. יש להם רשות פלסטינית. הרשות הפלסטינית. בבקשה, יותר לך. זה בדיוק כמו מנדט הברית. יש להם רשות פלסטינית. כמו מנדט הברית. ואין בחירות. גם לא. ואין בחירות ברשות הפלסטינית. בדיוק כמו מנדט הברית. כן. בדיוק כמו מנדט הברית. איתמר פליישמן. אנחנו מנדט הברית בשטחים. כן. כן, א', זה לא כמו המנדט הבריטי, ההבדל הגדול הוא שהתנועה הציונית מעולם לא חרטה על דגלה להשמיד את כל הבריטים, אלא רק להעיף אותם. והבריטים, הבריטים, הבריטים חרטו על דגלה? יש לי שאלה, יש לי שאלה. מבדל הנאצי לבריטים, אני תביבי. אורי, תן לו להשלים את הדברים, בבקשה, ואחרי זה אנחנו נחתוך ונמשיך. אני יש רק שאלה קטנה, אורי. אפילו זה רואים עם התיאוריה שלך שנותנים להם כבוד, כי אנחנו שולטים בשטחים שמעולם לא היו שייכים להם, וכן לעם היהודי. הם חיים שם. אבל, הנה השאלה שלי. אז למה יש אנשים שנותנים כבוד לנסראללה, נגיד איימן עודה, שקורא לו גיבור, שקורא לשהידים לאנשים שהוא שלח למות? איפה אנחנו שולטים? אנחנו נמצאים בלבנון, אני יושב בביירות בדחיה. יכול להיות שיש איזה קשר בין השניים? יכול להיות שהמטרה כאן היא להרוג כמה שיותר יהודים? בין העם היהודי בישראל לבין העם הפלסטיני, שנמצא, שגם נפגע מהקמת מדינת ישראל ובטח ממשיך הכיבוש, וכתוצאה מזה גם עם העם הערבי במזרח התיכון, והדרך לפתור אותה על ידי הגעה לשלום עם הפלסטינים. אורי, אתה יודע מה הבעיה? אתה יודע מה הבעיה? אתה פתחת עכשיו את הדברים שלך בזה שהוא היה בכלל במצוקה נפשית. ואחרי זה אתה משיך לדבר על זה שזה בגלל הכיבוש. הבעיה זה לדעתי... לא, לא אמרתי שהוא עשה כן, נכון, יש פה אין סוף תירוצים להסביר למה הם רוצחים אותנו. במקום להסתכל לבעיה בעיניים ולהגיד רוצחים אותנו כי אנחנו יהודים והם רוצים שנעוף פה ואנחנו תקועים להם כמו קוץ. הם רוצים שנעוף פה. זה בגלל... אין ספק. אז מה? בגלל מצוקה נפשית. מהאזורים האלה? זה בגלל... מהאזורים האלה באמת רוצים להיות. רותיי, ממשיכים הלאה. ממשיכים הלאה, בבקשה. Read to you what the CDC director has just told the Washington Post. Quote, there's a possibility that the assault of the virus on our nation next winter will actually be even more difficult than the one we just went through. He adds, and when I've said this to others, they kind of put their head back. They don't understand what I mean. טוב, יש הנחיות חדשות.
מתחילים רעשים מכיוון הממשלה שיש שרים שלא מרוצים, כן מרוצים, מתחיל לחץ, בנט רוצה לשחרר יותר מהר את המשק. מה אתם אומרים, רבותיי? נתחיל איתך, מר זקי. אני קודם כל צריך לשחרר את המשק. זה צריך להיות הדבר המרכזי שצריך לעשות. לנסות ולשים את כולם בסגר כל הזמן, זה אומנם יוריד כביכול את העקומה, אבל א', זה רק דוחה את הקץ, ואי אפשר שנה וחצי להחזיק את... יום העצמאות סגר. זה בסדר, זה לא נעים לנו, שאי אפשר לפגש עם החבר'ה ועם המשפחה וכל זה. רמדאן סגר. 100%, כל דבר ש... אני מדבר עכשיו על הכלכלה והחברה הישראלית כתוצאה מהפגיעה בכלכלה. כן. הדבר הזה צריך לשחרר. אני, שוב, אני אמרתי זה כמה פעמים תוכנית מאז שהתחיל משבר הקורונה, בנט, הגישה שלו הרבה יותר נכונה בעיניי. הוא מדבר על הפינצטה, במקום, כלומר, לבודד את המקרים של קורונה, וכן לשחרר את כל מי שמסביב, אני חושב שהוא מאוד צודק. קרומבי. אז אני רוצה לומר שאני חושב שבכלל עולמית, יש פה חלוקה של שני סוגי מנהיגים בכל הנושא של הקורונה. אנחנו רואים אנשים כמו טראמפ וג'ונסון ובנט, שהם אנשים רובם שהגיעו מעולם העסקים, אפרופו טראמפ ובנט, והם חושבים כל הזמן כלכלה, כלכלה, כלכלה. הם מאוד מאוד רואים את הצד הכלכלי, ויש אנשים אחרים, אולי חרדתיים יותר, כמו ביבי, שרואים את זה בראש של מדינאי. לא, זה בסדר, זה הגיוני, תשמע. ורואים פה את האחריות אולי המקסימלית יותר, ואיפשהו האמת נמצאת באמצע. אבל אני חושב גם כן שיש פה בדיון הזה המון, המון, המון דיון פופוליסטי. ורואים מה קורה... לא יכול להיות. לא מתאים לנו. בדיוק. אבל לא, זה בינלאומי הסיפור הזה. תראה את טראמפ. טראמפ הוא כמו בנט, הוא הגיע מעולם העסקים, הוא חושב כלכלי וכלכלה, ולא להשבית את הכלכלה. עזוב, תראה... אתה עושה אבל לבנט. טוב, בעיניי אתה עושה אבל לבנט בזה. אבל הם חושבים אותו דבר. הם חושבים עסקית, והם לא חושבים אזרחית, כמנהיגים אזרחיים. פליישמן, בבקשה, סליחה, אבל פליישמן יותר מדיבר. בבקשה, מר איתמר. צריך להגיד פשוט את האמת לציבור, והאמת היא שאין תשובות טובות לשום דבר. כל מהלך יהיה בו סיכונים, יכול להיות שאנחנו ניפול עוד פעם, ותהיה פה התפרצות יותר גדולה ממה שהייתה, יכול להיות שמספר הרוגים יעלה. צריך לעשות פה ניהול סיכונים שאני אומר לך, אני אומר לך את האמת, אני לא מקנה באף אחד שצריך לעשות את הניהול סיכונים האלה, כי גם אם הוא יעבוד הכי טוב שבעולם, המצב לא הולך להשתפר באופן משמעותי בחודשים הקרובים, לכל הפחות. ולכן, בגלל שאנחנו נמצאים במציאות הזאת, אני לא רואה שום ברירה, חוץ מלשחרר את המשק, אולי בצורה מדורגת, אולי להגיד לאנשים שהם בקבוצות סיכון קצת יותר גדולות, שהם יאלצו להישאר בבית בזמן שהיתר הולכים לעבוד, אבל צריך פשוט להגיד, צריך שמישהו יצא לציבור ויגיד לו את האמת, זה הולך להיות תקופה קשה, אנחנו הולכים לשלם מחירים על כל החלטה שנעשה, ואנחנו צריכים בעיקר אתכם, הדבר אני אגיד לך מה הכי מפריע לי פה בסגר הזה, שהוא כאילו מתייחס לכל האוכלוסייה בישראל, כל האזרחים בישראל, כאנשים טיפשים וחסרי אחריות, אני לא קונה את זה, אני חושב שהציבור בישראל הוכיח אחריות, כמובן שיש בשוליים בעיות, אבל תן לציבור הישראלי את ההוראות של הריחוק החברתי והמסכות והכפפות ומה שצריך, ותן להם לקחת אחריות. הממשלה לא יכולה להמשיך להיות הבייביסיטר של הדבר הזה, כי אנחנו מאוד מאוד כבר קרובים גם כרונולוגית, זאת אומרת, מבחינת הזמן, למצב שהסיפור הזה של הכלכלה גם התחיל לעלות בחיי אדם. אנחנו ממש, באמת, מאוד כן, עניין כן. של אני, ימים. אני הערב צייצתי גם מישהו שקרס כן. בגלל הקורונה, מי שרוצה לתרום, שיכנס לטוויטר שלי, יש שם בן אדם שדיבר איתי, דיברתי איתו ארוכות, לוודא שהוא לא עובד עליי, כי אנשים פה מתחילים לקרוס, עם עבר קשה, שבן אדם פשוט גמור מהמצב, הוא חולה, הוא לא יכול לעבור, הוא בקבוצת סיכון, יש לו מונית, הוא לא יכול, נכנס לחובות, זה מתחיל להיות אירוע מורכב, וטוב, אמרנו, בסדר. אז מי שרוצה, יש לו אפשרות לתרום, שיכנס לטוויטר שלי, ויש שם הלינק לתרום. תודה, בואו נמשיך הלאה. בצל מגפת הקורונה, התכנסות של 1.5 מיליון אנשים בדקה אחת, בשעה אחת, מהווה סכנת נפשות של ממש. לכן אנחנו נאלצים השנה, בצער גדול, למנוע הגעה של הציבור והמשפחות לבתי העלמין ביום הזיכרון עצמו. אוקיי, רבותיי, מה דעתכם על זה שלא נותנים למשפחות שכולות לעלות ביום הזיכרון לקבר? אני רוצה להגיד, אני כבר כמה שנים עשיתי לעצמי מנהג, שאני הולך להר הרצל ביום הזיכרון בבוקר, מחפש איזה קבר שלא עומדים לידו, ויש המון קברים שלא עומדים לידם, ועומד, ואחרי זה מחפש בגוגל קצת על הבן אדם, שנה שעברה יצא לי לעמוד למשל איזה מישהו שנהרג במלחמת העצמאות, סיפור מרגש, כל, לא תמיד אתה מוצא, אבל בדרך כלל אתה מוצא באתר יזכור, זה באמת רגע מאוד מאוד מרגש, אבל עוד פעם, כמו שאמרתי, אני חושב שיש פה גם כן הרבה דיון קיצ'י, נכון, משפחות שכולות, זה באמת, זה דבר ש...
זה טאבו וכולי וכולי ולא מדברים, אבל מה אתם רוצים? שאנשים ימותו פה? זה כמו עם הכלכלה, זה נקרא לנו הלב, ואז אנחנו אומרים, אוקיי, מה נעשה? ניקח פתרון שהוא הרבה יותר קשה והרבה יותר גרוע לכולם. אין מה לעשות. סבות וסבים שהיו לבד בליל הסדר והנכדים שלהם לא היו איתם, גם כן קראת הלב. צריך לעשות, אז עושים. אוקיי. החלטה מוצדקת, כמו שאומר בנט, שוב, שמפגין פה, באמת, במשבר הקורונה הוא, הוא, הוא לוקח, מקבל את ההחלטות הנכונות. אנחנו מצטטים אותך, אורי. מיליון וחצי. לא, אני, מאז תחילת משבר הקורונה, מפרגן לבנט. למה? כי הוא אומר את הדברים הנכונים, ואגב, רובם לא מיושמים. אתה מצטער שעכשיו גנץ עומד להחליף אותו במשרד הביטחון? בכל מקרה אני מצטער על זה. בכל מקרה. גם עצם זה שגנץ נכנס, וגם שבנט, בהקשר הזה של הקורונה, בנט כשר ביטחון בנושא ביטחון, פשוט לא מסכים עם התפיסה שלו. יכול להיות שהוא מפעיל אותה טוב. אני לא מסכים עם התפיסה שלו. פשוט אני צייץ את זה, כן. אני חושב שהוא פשוט קל דעת בנושא ביטחון. זה אני גם אומר. אני חושב שצוק איתן, יש לבנט אחריות גדולה על פרוץ... אני מוכן לדבר על זה. קל דעת? בצוק איתן הוא... קל דעת, הוא גרר את ביבי למלחמה שלא רצה. הוא זה שבזכותו אנחנו התמודדנו עם המנהרות כמו שצריך. יכול להיות, אבל הוא גם זה שאמר ללכת על החמאס בגדה ולבטל את... ולעצור את הצבועי שלו. בואו נדבר עכשיו על יום הזיכרון. לגבי יום הזיכרון, החלטה נכונה, נבונה. אין מה לעשות, זה בעיקר כואב להורים שלא יכולים לפגוש את החבר'ה של החללים מהיחידות, של הבנים שלהם מהיחידות. יצטרכו אולי להציע איזשהו תאריך אחר או משהו כזה. יש ארבעה ימים פרסו את זה. האמת, אני לא מבין למה אנחנו מדברים על זה כל כך הרבה, רבותיי, זה המצב. כי הוא כבר אמר קרומבי נכון, כמו שאנשים מבוגרים היו לבד בליל הסדר, כן? חוץ מראש הממשלה והנשיא וליברמן וגלנט ועוד כל מיני כאלה שאנחנו לא יודעים עליהם, אבל טוב, יכול להיות שאני בעצם קצת... אגב, עברתי אתמול... הייתי בוטה מדי, כן, איתמר, אני איתך. תראה, אני חולק עליך בדבר אחד, אני חושב שדיברנו על זה גם עוד לפני ליל הסדר באחת התוכניות, יום הזיכרון בחברה הישראלית הוא החג הכי דתי שיש, הוא דתי לכל דבר ועניין, יש בו פולחן, יש בו דברים שאסור לעשות, מי שבפרסיה לפחות חורג מהשורה, אז יש עליו סנקציה חברתית, לא ממשלתית כמובן, כמו שזה צריך להיות, ואני חושב שהולך, החלטה נכונה, כן, שלא יהיה ספק, ואני חושב שהולכת להיות ביום הזיכרון, אני מקווה שאני טועה, אבל שתהיה בעיה הרבה יותר גדולה מליל הסדר, ומהחג שהיה, ומיום העצמאות גם, שיהיה סגר בכל מקרה. אני רק אגיד דבר אחד על מה שאורי אמר, בגלל שאני הייתי עם בנט בתקופת צוק איתן, ואני יודע טוב מאוד מה קרה שם התקופה, אין קשר בין מה שאמרת למציאות. בוא נגיד שאם היו מקשיבים לבנט מוקדם יותר, יכול להיות שהיה נמנע גם הרבה דם של ישראלים, וגם הרבה דם של פלסטינים. ואתה חושב שגם במשבר הקורונה היה צריך להקשיב לבנט מוקדם יותר? האמת שאני לא יודע, זאת התשובה שלי. אני מתחילת הקורונה, אני לא מסתכל על הגרפים של נדב היה מפרסם, לא רואה כמעט חדשות, כי אני לא מצליח להבין מי נגד מי, ואני חושב שאף אחד לא באמת יודע. אני כן יודע שנפתלי בנט תפקד מצוין, זאת אומרת, הוא היה קרוח, הוא הביא רעיונות, אתה יודע, אפשר לחלוק. הוא לא קיבל מספיק אחריות. כן, בדיוק, הוא היה... הוא לא קיבל מספיק סמכות ואחריות לראש הממשלה, חבל על כך. אבל זה קשור גם כן למנהלת רחל, שהזניחו אותה. זה קשור לפוליטיקה. תוסיפו לנו בבקשה עוד דקה. מי שרוצה לדבר על יום העצמאות שהולך להיות בסגר, זה לא פחות דרמטי. אתה אומר חג דתי, גם המנגל הפך להיות איזה סוג של דת פה ביום העצמאות. הכבשים מודות לקורונה. כטל גלבוע מהטבעונים, בטח מבסוטה. איתמר, אתה רוצה להגיד על זה משהו? כן, תראה, יום העצמאות בסופו של דבר, כמה שזה נשמע מוזר, הוא יום שהוא כאילו אפשר לחיות עם זה שאתה לא יכול לזוז ממקום למקום, גם לדתיים, שלהם זה בטח יהיה הרבה יותר קל, כי גם אתה יכול להשתמש בזום, וגם אתה יכול לבשל, גם בפסח בחלק מהזמן, בשבתות לא, אתה יכול לבשל ואתה יכול להיות עם המשפחה, אנשים יהיה להם יותר קל נפשית עם הדבר הזה, אני רק אומר, יום הזיכרון, יכול להיות שאנחנו נראה כאן מראות שאנחנו מאוד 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 לא רוצים לראות, שהמשפחות שכולות שנתקלות בבתי קברות סגורים, יש מפסות, יש חלונות, אפשר לעשות את זה. לא, אבל בנט גם כן אמר שלא ימנעו מאף הורי שקול להיכנס לבית קברות בכוח. הוא אמר את זה היום. בסדר, עברנו ליום העצמאות, אני אומר, יום העצמאות... לא, הוא אומר, יראו מראות קשים של משפחות שכולות. לא, לא. אני אגב חושב שאולי בשוליים, אולי בשוליים, אני לא מאמין. כן. לא, אני חושב שיום העצמאות, זה אין מה לעשות, זה חלק מה שקורה עכשיו, כמו שאמרת קודם, יותר חשוב לפתוח את העסקים הקטנים, להחזיר אנשים לעבודה, מאשר שביום העצמאות. יום העצמאות נהיה בסגר, לא נורא, כל בסדר, קצת פחות מנגלים, קצת פחות זה, יותר, כמו שאמר, זום עם עניינים. אדם, מבאס, מבאס. אגב, מה שמעניין, זה הולך להיות מבאס. יום העצמאות, אתה יודע, נו, המרפסת שלי במקושטת, בהמון דגלים והכל טוב, אני נשב שם ביום העצמאות. אני הנחתי, מקבל את ההחלטה הזאת, אני לא רואה בכך
מצב שמחמיר את המציאות. להפך, היום בערב ייפסקו הבדיקות של האיכונים. פסקו, זה לא מחמיר, זאת עובדה. ומהיום האיכון הדיגיטלי נפסק. מהלילה. מחצות. מהלילה בחצות. אז מחצות, לפי מה אני מבין נכון את מה שאומרים לנו בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת, הולך להיפסק האיכון הסלולרי, ברוך השם. שמה, מה ההישג הגדול של זה, אם בסופו של דבר אנשים ימותו בגלל זה? אתה מבין, אנשים פה מדברים, כל הדיון הזה על כלכלה או על בתי עלמין, יסגרו וכולי, הכל דברים מאוד מאוד חשובים, וגם כל חופש הפרט דברים חשובים. אחרות. מה זה? יש דרכים אחרות. מצאת אותם? השאלה, כן. תמיד מה האלטרנטיבה? בסופו של דבר, כל האנשים שצעקו, אני מרגיש שבדיון הזה, אנשים הגיעו עם דעה מהבית, כמו בהרבה דיונים בסיפור הזה, נכון? כן? מי... לכל נכון. אוקיי, יש הרבה אנשים שחשוב להם נושא הפרטיות. אתן לך דוגמה. גם אתה יכול להגיד על המאגר הביומטרי, מה אפשר לחשוב, אז עכשיו, אז יודעים שיש מאגר וכל זה. ויש אנשים שאומרים, כן, הפרטיות שלי בידי על ידי הממשלה, כשהיא נחדרת בצורה כל כך משמעותית, זו בעיה. בטח ובטח כשמעקב של ארגון הביטחון החשאי של מדינת ישראל כנגד אזרחים, זה תקדים מסוכן, זה צריך להיות אגב דבר שהוא... לא נעים, אף אחד לא אמר שזה נעים, וזה לא נעים שמישהו עוקב אחריך, אוקיי? בוא נגיד שאני מניח שעמדתי ועמדת סמוטריץ' בנושא הזה דומה, בלי לדעת. בסדר, ילד שקט, גם דיברה על זה, ברור. אני מעריך, למה? כי מי שנמצא בקבוצות, שלא הקבוצות, אתה יודע, הקבוצות שלפעמים אותם שירותים נוטים לפעול כנגדם, או שיש להם אמפתיה לאותן קבוצות, הם אומרים, זה דבר שהוא מסוכן. זה מסוכן כי זה מתחיל ככה וזה הופך להיות אחרי זה מדרון חלקלק. בסדר. איתמר? כן, תראה, יש תוצר לוואי מאוד מאוד, תופעת לוואי מאוד מאוד גרועה של הקורונה, זה שממשלות לא רק בישראל אלא בעולם, הן מנצלות את הדבר הזה כדי להגביר את השליטה שלהם על החיים שלנו. אוקיי, איכון זה דוגמה טובה, כי הוכח שבאמת הוא לא יעיל, או שהוא היה יעיל, חצי יעיל. וצריך להפסיק אותו, זה דבר מאוד מאוד מסוכן שצריך להיזהר ממנו. עכשיו, זה לא עניין של לדלוף או לא. לעולם בתור אזרח אסור לך לסמוך על ממשלה אם היא עוקבת אחריך. גם אם זה נחוץ, אתה צריך לבקר את זה כל הזמן, אתה צריך לראות שזה במתינות, בטח אם יש כבר חיילים ברחובות, הדבר הזה היה צריך לקרות מזמן, ואנחנו צריכים להיות עם אצבע מאוד מאוד רגישה על הדופק, לראות שהממשלה פה לא מנצלת את הקורונה בשביל לכפות עלינו עוד כוח ומעקב שלא מגיע לה לרע. אותי זה מפחיד. אגב, ברייקינג של מיכאל שמש מהערב, מהתאגיד, הוא מפרסם שהיועמ"ש שוקל לפתוח חקירה פלילית על ההדלפות מישיבות הממשלה, כי שמש היה מפרסם את הדיאלוגים בישיבות הממשלה בימים האחרונים, מה כל שר אומר על ה... שרים אותו על רמקול, בזה, בפלאפון. אז הטענה שכאילו שמו אותו על רמקול והוא שמע את הישיבות, ויש פה איום לפתוח בחקירה. רבותיי. אז רגע, השמש הולך להיות העד המרכזי בחקירה הזאת שהוא מפרסם עליה? אין לי מושג. מעניין. לא, הוא יכול להיות נשוא החקירה. בדיוק. זה העניין. לא, מה שאני אומר, אם אתם רוצים לחקור את מיכאל שמש, אני נגד, כי זה צריך להיות מאוד חריג לחקור עיתונאים. לפני זה צריך לחקור את השר שחיבר אותו לוועידה של... לא, לא יחקרו. רגע, שמש לא עשה פה עבירה. אם מישהו עשה עבירה, זה אחד השרים. לא, נעברה פה עבירה. עכשיו השאלה, אם צריך לפתוח בחקירה או לא לפתוח. רק שנייה, איזה עבירה נעברה? איזה עבירה נעברה? הייתה פה הזנת סתר בניגוד לחוק. אתה לא יכול לצרף מישהו לשיחת ועידה. איפה הזנת סתר? כי אם זה שמדליף את החומר, הוא משתתף בוועידה, זה לא בניגוד לחוק. לא, לא, לא. אסור לו לעשות את זה עם היתר לא רואים, וגם אני חושב שבממשלה יש עוד חוקים. זה הממשלה, זה העניין. נעברו פה עבירות של ביטחון צדדי. אני אומר שגם אם הייתה עבירה, אתה יודע מה? גם אם הייתה עבירה, לא צריך לפתוח בחקירה, בטח נגד עיתונאי, שבסוף עשה את העבודה שלו. לא, אני לא בטוח שמאיימים פה לפתוח בחקירה נגד העיתונאי, העיתונאי הוא לא הסיפור. זה יכול לקרות. ממה שכן, צריך לפטר את השר שעשה את זה וכמה שיותר מהר, כי זה בן אדם שאי אפשר לסמוך עליו בשום צורה. לי זה מזכיר שהייתה פעם פגישה של כמה ראשי ערים, ואחד אמר שבחגיגות יום העצמאות היו אצלו 60,000 חוגגים, לצורך העניין, אבל הוא סיפר בתור הישג שבעיתונות כתבו שהיו 150,000. אז אני אמר לו, היה הישג קטן, אצלי היו 30,000 וכתבו 200,000. יש פה בעיה של הפוליטיקאים במרדף אחרי הקרדיטים, שבסופו של דבר כל ההדלפות האלו וכל התדרוכים האלה וכל הקיץ' הזה סביב הסיפור הזה של מי אמר למי ומי תקף את מי וכו' וכו'. יש פה בעיה של קרדיטים, אנשים בכלל לא עסוקים, או לא בכלל, בסדר, אבל אנשים לא עסוקים פה במטרה ולא מבינים את המצב, הם לא מבינים גם כן איך הם נראים מבחינה ציבורית. אוקיי, טוב, קונטרול, ברשותכם, אני רוצה לצאת להפסקת פרסומות עכשיו, אם אתם ערוכים לזה, אם זה בסדר מבחינתכם, אם אפשר. אלא אם כן אתם רוצים שנדבר על אייטם נוסף? קונטרול, כן, בבקשה. ביולי אנחנו צריכים לחסות את כל הפתרון של חודש יולי.
בכדי שבחודש יולי לא תהיה חופשת קיץ. איך זה ייבנה? זה ייבנה על שתי רגליים. הרגל האחת זה הרגל שהמורים נאותו והסכימו להחזיר את הימים. אני רוצה לפתוח סוגיים ולא רוצה שלפתוח את כל העירייה. אני בדקתי ב-184 מדינות. האם יש מדינה אחת, לא שתיים ולא שלוש ולא ארבע, שכבר סגרו עם המורים לא כמה כלום. ימים הם מחזירו? לא. המדינה היחידה, לא מדינת ישראל. ולכן צריך לשבח את העניין הזה שהמורים נרתמו למשימה ומחזירים ימים. טוב, אירוע החינוך, הטענה היא שאנחנו יחסית לעולם מתקדמים, אבל בינתיים אין לימודים, יש למידה מרחוק שזה חצי רציני הדבר הזה, אני לא יודע עד כמה שאני מתרשם ממנו. אני חייב להגיד שאיך שיצא עמדת הסתדרות המורים, יצאתי נגדה, ובטח אחרי הרעיון, באמת, היא כנראה לא טובה ברעיונות, מזכ"לית הסתדרות המורים, העניין הוא שאין פה שחור ולבן, אין פה טובים ורעים, למרות שכולנו רצינו ללכת למקומות של הנה המורים הרעים, או מצד שני כל הרבה אחרים, מה אתם שופכים את הדם של המורים וכל זה. המורים קודם כל צריך להצדיע להם בכל יום, ימות השנה, עובדים בכיתות גדולות מדי, מספר כיתות קטן מדי, קשה מאוד, גם ילדים ישראלים, זה לא פשוט. תמיד צריך להצדיע להם, וגם כן עכשיו את הלמידה מרחוק דרשו מהם, זה לא שהם ביקשו אותם. מצד שני, כשהם באים עם עמדה כזאת, כזה ראה וקדש, לא יחזור אף יום, אפילו אם ישלמו לנו יותר, אז זאת גם כן טעות. מה שבאמת צריך לעשות זה כן למצוא איזשהו הסדר שישלמו, כן יפצו את המורים, כן, למרות שהם עכשיו עובדים רק בלמידה מרחוק, כך שקוראים לזה בזום הזה, לפצות אותם על עוד ימים ביולי. יולי צריך להיות חודש של למידה. זה מזכיר לי קצת, אתה יודע מה, את יוסף במצרים. לממשלת ישראל היו 7 שנים טובות. היו תשלומי מיסים גדולים, כל הדברים האלה, אגרו הרבה מאוד משאבים. זה הזמן עכשיו לפתוח את הכיס, לפתוח את המחסנים, לתת למשק, ובכלל זה המורים הם קרדינליים, כי אם לא יהיו מורים, ואם התלמידים לא יהיו בבתי הספר, זה אומר שהאנשים לא יוכלו לחזור לעבודה ולעסקים. קודם כל, גילוי נאות, אשתי במערכת החינוך, מנהלת בית ספר. איזה? אני בית ספר ממך בכוכב יעקב, ממלכתי חרדי, מה שנקרא בכוכב יעקב, אז אני גם כן נוגע בדבר, אבל אני רוצה לומר, מה שאני מרגיש, זה שליקו אותם פה לתפקיד של האדם הרע. ובכל משבר מחפשים איזה סעיר להזזל, ואנשים, אני רואה אנשים כותבים לי בפייסבוק, לא משנה, או בטוויטר, בכל מיני דיונים, אני בתור עצמאים משלם מיסים, דברים שהם לא קשורים. אני בתור עצמאים משלם מיסים, וקשה לי, והעסק שלי קורס, וכולנו במצב פקקתם מבחינה כלכלית, ואמרו, אוקיי, המורים, עכשיו כל החלאות של האוצר ושל מדינת ישראל, של התקציב, אצל המורים. עכשיו, אנשים לא רואים מה המורים, אני רואה את זה כי אשתי מנהלת בית ספר, מה מורים, סתם, הנה, אשתי אמרה לי היום דוגמה מאוד פשוטה. מורה, במערכת החינוך יש לה יום חופשי. היום, בלמידה מרחוק, אף מורה לא ביקשה, היא אומרת לי, יש לי 32 מורות, אף אחת לא ביקשה לצאת ליום חופשי, ומורות של המכינות 4 שיעורים, שהן צריכות לחשוב, היא אמרה לי, תנסה להבין איך אנחנו מלמדות עכשיו לילדות בכיתה א', מה זה מאוזן או מאונח, או כל מיני דברים בחשבון, או דברים מטורפים. שוברים את הראש, אני רואה אותם, המורים פה עושים עבודה מטורפת, ואני חושב שלגמרי ליקו אותם פה שלא באשמתם לתפקיד הזה. איתמר. כן, תראה, אני טענה למורים, יש לי הרבה טענות להסתדרות המורים, אין שום טענה למורים, אבל אני חושב שזה, עוד פעם, זה חלק מזה שהסימון לא נפל להרבה אנשים במדינת ישראל. הולך להיות פה קשה, אנשים הולכים פה לקרוס. המשימה הכי גדולה שלנו זה להחזיר את המשק כמה שיותר מהר לפעולה כמה שיותר רחבה, וזה אומר שיצטרכו איכשהו. אני לא יודע איך, אבל מישהו יצטרך למצוא דרך שילמדו לא רק ביולי, אלא גם באוגוסט, במילא רוב ספטמבר או אוקטובר, אחרי זה החגים, נעשה את החגים שיהיו חודש חופש, נחזיר אותו במקום אוגוסט. אבל אם אנחנו לא נחזיר את המשק מהר, בסופו של דבר גם לא יהיה כסף לשלם למורים. הצער הוא על זה שמדינת ישראל אי אפשר לפתור שום דבר במסע ומתן, או באופן יצירתי, בגלל ארגוני העובדים הסופר אגרסיביים שלנו, אלא הכל בכוח, ואני לא אתן ואני כן אתן. אני חושב שגם צריך להבין פה עוד משהו. כרגע ההורים, או חלקם לפחות, עוד לא נמצאים במצב שהם רעבים. אבל אם המצב הזה נמשך עוד חודש, חודשיים, אנחנו נראה פה זעם נגד מערכת החינוך של אנשים רעבים. אנחנו לא רוצים להגיע למקום הזה. למה לא עוד הממשלה? מה זאת אומרת? תן לו לסיים את המשפט, כן. לא הכל, זה לא הכל תלוי בממשלה. יהיה פה אנשים רעבים גם ככה. לא הכל הממשלה יכולה לפתור, יש פה הרבה עניינים של הקהילה. אני רק אומר שצריכה להיות כאן התגייסות לאומית, כאילו אנחנו נמצאים במלחמה. ממשלת ישראל יש מספיק משאבים שלא יהיה פה, בטח שלא יהיה פה רעב, בטח שלא יהיה פה רעב, ויש פה מספיק משאבים למדינה שיכולה להחזיר אותם לציבור. אנחנו יוצאים בהפסקה, בשלב זה להפסקת פרסומות ראשונה, ואנחנו נחזור אחריה. ביי.
טוב, חברים, תודה שחזרתם אלינו. אני מבקש עכשיו לפתוח מבהירים. אנחנו לקראת החלק השני של התוכנית. בואו, זה, קודם כל, מי צייץ? מי צייץ? יאיר לפיד צייץ! עתרנו היום לבג"ץ בבקשה למנוע את ההסכם הקואליציוני שנחתם בין הליכוד לכחול לבן. סעיפיו חותרים תחת עקרונות יסוד בשיטת המשטר בישראל ונגועים בשיקולים אישיים ופסולים במינוי בכירים בשירות הציבורי ובמערכת המשפט. רבותיי, הערכה שלי, בג"ץ יטרפד את ממשלת האחדות. הערכה שלך, איתמר פליישמן? אינשאללה. זה התקווה שלי שהוא יטרפד את ממשלת. למה? אני לא חושב שהוא יטרפד. אני חושב שאם היינו במצב של בלי הקורונה הוא היה מטרפד. אבל אני לא חושב שהוא יטרפד את זה כרגע. מה שהוא יעשה, ואולי בצדק אגב, פה אני אולי בצד של בג"ץ. יש שם סעיפים שהם, בוא נגיד, הם מאוד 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 בעייתיים. זאת אומרת, הכנסת לא יכולה להחליט שהיא משנה, כמעט בעצם משנה את שיטת הממשל של ישראל, בהתאם להסכמות קואליציוניות בממשלה כל כך צרה, יחסית צרה. כן, זאת אומרת, אין פה הסכמה של שני שליש מהבית. לי זה מאוד בעייתי. אם הם, וזו התקווה הכי גדולה שלי, מהרגע שאנחנו בבחירות, יפסלו את נתניהו בגלל הכתב אישום, זה יהיה כיף, זה יהיה אדיר, אבל זה תהיה חרפה, וזה חרפה שהם בכלל דנים בזה. לא, אני חושב, אני אגיד לך מה, לדעתי יפסלו חלק מהדברים, זה יכול לגרום לזעזוע שיפוצץ את ההסכם. תראה, אני חושב מה שהכי קרוב בעיניי לפסילה, כי יש בו באמת בעייתיות גדולה, זה דווקא החוק הנורווגי המדלג. כן. מפה יש פה עניין שאתה מצביע למפלגה, אתה, יש לך איזה ציפייה מסוים, פתאום איזה מקום 11 בעבודה גשר מרץ, כדוגמה, כי זו דוגמה הכי קיצונית, מקפיצים אותו מעל 4 אנשים אחרים, בגלל שאורלי לוי, נגיד פה יש לנו הכנסת. זה לא הגיוני. נגיד דבר כזה נראה לי ייפסל. האם זה גומר את ההסכם כולו? לא יודע. בכלל כל ההסכם הזה צריך לעשות רוויזיה. אם אני גנץ היום, ואני שומע את הציבור, אתה גם ככה במצב על הפנים עם הציבור שלך. אוקיי, אולי חצי מהם מצביעים שלך, לא של הציבור שלך, כן? הוא היה ראש בלוק, הוא לא היה ראש רק המפלגה שלו. רובם לא אוהבים את מה שהוא עשה. לפחות, לפחות, תלך, תעשה שיפור של ההסכם, תגיד, אני לוקח רק 7 שרים, רק 8 שרים, כל שר עם כל כפול, לא יודע מה. תעשה איזה משהו אחר. כל הסיפור הזה של ההסכם הזה, בסופו של דבר, הרי נתניהו קיבל המון, הדבר היחיד שגנץ קיבל זה ג'ובים בתקופת קורונה, זה דבר הזוי. שכולם אומרים ג'ובים, אורי, ואני ממש לא מסכים איתך, בסופו של דבר, מה קורה פה? מה ההסכם הזה? כולם אומרים, ההסכם, ההסכם, והקפצה, וכן סייע, לא סייע, וכו' וכו'. בסופו של דבר, שרים לא עובדים בכנסת. אתה היית בכנסת, אתה יודע, שרים לא עובדים בכנסת. ההסכם הזה, בסופו של, כל העניין הזה של הנורווגי מדלג וכו', זה מאפשר לשרים להתפטר מהכנסת ולהכניס אנשים אחרים מהסיעות שלהם. עכשיו, השרים של חוסן לישראל לא התפטרו כדי להכניס חברי כנסת של יש עתיד, נכון? ולא של תלם, של יעלון, ואותו דבר גם כן. אבל זה מה שאיתמר אומר. אבל יש פה בעיה. זה שינוי מהותי. כן, אבל אנשים לא מסתכלים פה במהות. אבל זאת לא, זה לא משטר ישראלי. לא נכון. אי אפשר על איזה הסכם פוליטי בין שתי מפלגות. אפשר, אפשר. אם רוצים אפשר. אם רוצים אפשר. יש פה כמה מפלגות שהתאחדו. אורי, יש פה כמה מפלגות שהתאחדו, שרצו ביחד כגוש אחד. בסופו של דבר, בעיניי, זה דיון סופר סופר פופוליסטי. מה זה שינוי של המשטר? שרים רוצים להתפטר ולהכניס חברי כנסת שיעבדו בשבילנו בכנסת, בוועדות. שרים לא באים לוועדות. אתה צריך לראות את הדוח של חברי הכנסת. אז במה עכשיו מתעסקים אם זה כן שינוי משטר או לא שינוי שטויות? אתה רוצה כנסת וממשלה שיעבדו 4 שנים בצורה רציפה ומשמעותית? רוב כזה קטן, אפשר לשנות ככה את המשטר הפרלמנטרי. טוב, בואו נמשיך בבקשה. קונטרול, בבקשה. תודה. ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון בנט נפגשו היום על מנת לדון במה תקבל ימינה בממשלה הבאה. לפי דיווחים שונים, בימינה דורשים לקבל 3 תפקידי שרים לאורך כל הקדנציה. מוקדם יותר אמר מקורב לנתניהו לחדשות 13, כי אם ימינה לא תקבל את ההצעה שלנו, ננסה לפרק אותם ולהביא אותם בחלקים. בהתחלה הרב רפי פרץ ואחר כך סמוטריץ'. בכירים בימינה הגיבו, אנחנו סיעה אחת. לא ניתן לנתניהו לעשות לנו מה שעשה לכחול לבן. איתמר, בוא נתחיל איתך. אתה מבין מה קורה פה? תשמע, אני היום הילד התעצבנה עליי, כי אני אמרתי בשידור ברדיו שאני לא מבין מה הם רוצים. יש הסכם, כל אחד מקבל מה שהוא רוצה. היא טוענת שכולם מקבלים מה שהם רוצים חוץ מהם. תגיד אתה. כן, מה זה חוץ מהם? חוץ מכל אחד ויחיד מהם. זאת אומרת, בנט רוצה להיות שר, והילד שקד רוצה להיות שרה, ובצלאל סמוטריץ' רוצה להיות שר, ורפי פרץ רוצה להיות שר. אין פה באמת עניין מהותי, לא מגיע להם 3-4 תיקים, כן? הם יכולים להחליט, אני חושב שזה יהיה טוב להם פוליטית, ללכת לאופוזיציה ולעשות משם מה שהם רוצים, אבל הסיפור האמיתי הוא... די, נו, מה יעשו באופוזיציה? לא, הסיפור האמיתי, בכל מקרה, שניים מהם לא יהיו שרים, זה כמו להיות באופוזיציה מבחינתם. בכל מקרה הם לא יקבלו מה שהם רוצים,
והאמירה כאילו הם סיעה אחת, זה אפילו לא בדיחה עצובה, וכולם שם, לפחות רפי פרץ והיתר, לא בדיוק רואים הכל עין בעין, זה הסיפור שם, וצריך להגיד את האמת, בסוף הם נכשלו בקלפי, וכשאתה נכשל בקלפי, אתה צריך לשלם את המחיר שבאים להרכיב קואליציה. לא יודע, אני חושב, אני מאוד אוהב אותם ומעריך אותם, אני חושב שבאמת הם, כל אחד שם שר טוב לכשל לעצמו, אבל זה המצב, כלומר, אבל יש פה בעיה מהותית. זאת המציאות. כל הדיבור הזה, זה מה שאתם שווים, אתם 6 מנדטים ונכשלתם בקלפי בעיניי, ומה שאיתמר אמר הוא כל כך, יש פה משהו מאוד מאוד פשוט. הציונות הדתית שווה בערך איזה 20 מנדטים. תבדוק את זה, יש איזה 12 מנדטים בליכוד של ציונות דתית. לפחות 2-3 מנדטים בליכוד, זה אנשים שרצו להצביע ימינה, אבל אמרו, בנט במילא, הנה שר ביטחון, בעיניי הטריק הכי גדול שביבי עשה לבנט, ששם אותו שר ביטחון, הוא גמר לו את הקמפיין לפני הבחירות. הקמפיין שלו בסבב א' היה בנט לביטחון. טוב, אפשר להגיד שביבי גאון בכל מקרה, אם לא שם אותו הוא גאון, אם שם אותו הוא גאון. לא, לא, הוא שם אותו, ואז אמרו, בנט כבר בביטחון. הילד שקט גם ככה תקבל, הרי זה כמו ב-2015 שבנט, שביבי עמד בהפגנה בכיכר רבין, והוא אמר במילא בנט יהיה בממשלה, ובמילא הבית היהודי זה היה אז בגלגולה, יהיו בממשלה, ובמילא הם יהיו שרים, ובמילא יהיו, עכשיו זה כל קמפיין בחירות קורה. בואו רגע. ביבי, אנשים הצביעו לביבי והם לא רצו את יניף, בנט. בואו נגיד רגע את האמת. בואו נשים את הדברים בפרופורציה? בואו נשים את הדברים באמת. הסיבות שנתניהו לא רוצה את ספציפית, את בנט ואת הילד ולא עושה, תראה איך הוא עומד בפרץ כל כך יפה עם הסיפור של ליצמן בבריאות. היום, עכשיו ראיתי, שמעתי סקר בדרך לפה. ליצמן נתן לו גב כל הדרך. ליצמן לא דיבר. בנט לא נתן לו... בנט, שמע, בנט כל הזמן, אתה יודע. זה בא מבורי. מה זה, תסתכל, בנט עכשיו עם שר ביטחון, תראה מה הוא עושה לו, מתדרך, מסיבות עיתונאים, זה מה, כאילו, בוא. ממחוזות אחרים, ולאו דווקא מהמחוזות הענייניים של כוח וכל זה. אני מסכים, איתמר, שזו ציעה בסופו של דבר של 6 ח"כים, אז אי אפשר שכולם יהיו שרים. אבל זה קהל, אורי, מייצגים קהל של המון מנדטים שהלכו לליכוד, ואמרו לביבי, אנחנו נותנים לך את הקול שלך, ואנחנו תומכים בך וזה, אבל אנחנו רוצים את בנט ורוצים את שקט. תראי, גם אני יושב במפלגה, אני יושב ראש ההנהלה של מפלגה. מציאץ. מציאץ. שנייה איתמר. אנשים הצביעו נתניהו כי הם רצו את נתניהו, והם רוצים את בנט ושקט, או מתרשמים מההישגים שלהם, היו מצביעים לבנט ושקט, כל ה... תודה איתמר, עברנו לאייטם הבא. בועז הרפז צייץ היום לאור הפניות שקיבלתי בשעות האחרונות מעיתונאים שכירי עת, פוליטיקאים ופוליטיקאים לשעבר ושליחי מצווה למיניהם בעניין אשכנזי. אני קורא לאקדמיה ללשון העברית להתכנס באופן דחוף, מיידי ודחוף, על מנת להגדיר מחדש את המילה צביעות. תראה, זה כל כך מצחיק שעכשיו, אתה מבין, אשכנזי עבר צד, כן? אז כל התקשורת עברה צד. כלומר, לפני רגע הוא היה מאותרג, עכשיו הוא התחבר לנתניהו, אז כל התקשורת יוצאת, בוא, מתקשרים לבועז הרפז, תוציא את החומר. מה יהיה? בוא רגע נעשה דבר עוד. יכול להיות, מה אתה צודק. יהיה, אורי, מה להיות, יהיה? יכול להיות, אתה צודק. אגב, היו, יכולת להגיד, גם בתקופת הפרשה הזאת עצמה, היו גם, אז אמרת עיתונאים, שהם בכלל מקורבים לברק, ואז הם נתקפו אותו וכל זה. תשמע, אשכנזי הפך את עצמו לאדם מאוד מרכזי במערכת הפוליטית, וכן, אנשים עיתונאים מחפשים את הדברים האלה. לא, נו, זה לא היה אדם מרכזי במערכת הפוליטית. די, נו, באמת. שהוא היה מועמד כחול לבן להיות שר ביטחון בקוקפית, והוא לא היה אדם מרכזי במערכת הפוליטית בחייך, זה קצת מצחיק כל הסיפור הזה. לא, זה לא אותו דבר. כן, איתמר. כן, תראה, שוב, עוד הוכחה שהתקשורת הישראלית, השחיתות לא מעניינת אותה, והפרשיות לא מעניינות אותה. פשוט מפלגה פוליטית שעסוקה בלקדם לעצמה את האינטרסים ולעשות מה שהיא רוצה. אנחנו רואים, אגב, הדיווח שאתה דיברת עליו של בועז הרפז, הציוץ שלו, זה באמת היה דבר פחות מכוער. מי שמסתובב קצת ברשתות, בטח מי שמקשיב, מי שמספיק טיפש בשביל להקשיב לאהוד ברק, כן? אז אנחנו רואים שפתאום מדברים על גנץ, תקשיב, דברים, אני דיברתי גם על גנץ באופן מאוד חריף, לא בעניינים האישיים שלו, אבל הם מדברים דברים שאפילו גדולי הביביסטים, כן? לא איזו להגיד אותם בזמן מערכת הבחירות, אלא כשאנחנו יצאנו פה בפטריוטים נגד ימנים שעשו את זה, החיים האישיים שלו, ומדברים, נותנים שמות של מאהבות שלו, מי שעוקב אחרי הדברים האלה, אני לא יודע אם זה קיים, אני לא מכיר שזה קיים, כן? אבל שמות של מאהבות שלו, והוא עשה ככה, ועניינים כאלה, אז הוא התקשורת הישראלית באמת לא מפספסת הזדמנות
להיות פח אשפה, זה פשוט לא יאומן. אני עומד לי על הלשון להגיד שאני מאחל בהצלחה לכל הצדדים, אבל עזוב. תן לי הסבר אחר, למה אנשים מאוד ספציפיים הוצאו החוצה, כולם מזרחים, בוא תן לי הסבר אחר, איך זה שהסמנכ"ל מזרחי יצא במקומו אשכנזי, איך זה מנהל 88 ספרדי מזרחי במקומו אשכנזי, ואיך זה מנהל כאן ג' מזרחי ובמקומו אשכנזי, ואיך זה יכול להיות שבמועצה הזאת יש עשרה אשכנזים ומזרחי אחד. וואו, זה היה רעיון היום. בן רד מרדיו 88, לשעבר אליהו, שינה את שמו, לא שינה את שמו, אבל מוכר כבן רד, טוען שיש אפליה על רקע גזעני בתאגיד. אני חושב שאין מועצת חכמי האשכנזים, אני חושב שכולנו לוקים, לא יודע אם כל איזה גזענות, אבל כולנו פשוט מעדיפים את האשכנזיות, מעדיפים את האשכנזים, מעדיפים את הלבנים, מעדיפים את המבטא האמריקאי, מעדיפים את הלבן, כולנו כחברה, אני אומר, כולנו שם שבועים בתוך הדבר הזה. קודם כל, אני מסכים איתך מילה על בן רד, כי באמת אני הייתי מאזין, הייתה לו תוכנית כל יום, הייתי, לא משנה איפה אני נמצא, מאזין לבן רד, הוא אוהב, אתה יודע, הוא גם משדר רוק, אני כמו... מה, יורי, יתך תא, שמאלני שמקשיב ל-88. לא, לרוק, אני כמו הראל, אני עזובתי מהכל, אני אוהב רוק. עכשיו, רוק זה לא באמת לא משהו מזרחי. עזוב את הרוק, דבר על המזרחים, נו. מה שהוא אומר זה דבר מדהים, כי באמת, מה שאמרו על גלץ, נגיד, זה שמוזיקה מזרחית מופלט. הוא אומר, עזוב אותך, אני מנגן רוק. עזוב, המוזיקה זה בסדר, מוזיקה ואוכל, הבנו שהמזרחים הם טובים במוזיקה ואוכל. אם מה שהוא אומר זה נכון, והוא מביא דוגמאות מאוד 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 בעייתיות, הרי מה שאתה, דיברנו על זה גם לא פעם ולא פעמיים, כן, יש משהו שהוא סמוי, אתה לא חייב להגיד, אני לא יודע מה, יש דברים סמויים, שמות משפחה, מראה, דברים כאלה, מי יורד לך יותר קל בגרון ומי יורד לך לא טוב בגרון. הייתי מציע לדד קובלנץ לפני שהוא יוצא ואומר לו זה, להסתכל רגע על עצמו, להגיד, אולי יש פה משהו, כן, רגע לפני שאני אפטר מישהו, רגע לפני שאני אסוחר מישהו. לא, הוא אמר שהוא יחזור לעבודה, הוא לא פטר אותו. לא לגביו, לא לגביו, הוא לא אמר רק על עצמו. על כל מה שקורה בתאגיד. כן, זה לא יכול להיות שבאקדמיה יש מספרים כאלה של אשכנזים ומזרחים, או סתם אני נותן מקומות בלי לבדוק זה, נגיד בטייסים, ובתקשורת, ובבתי משפט, זה כאילו זה לא מקרה. המקום היחיד אגב זה פוליטיקה, וגם זה לא היה ככה בעבר. אני אתן לך דוגמה אחרת, כן? א', בכל מקום זה ככה חוץ ממקום אחד, בקלפי. נכון. חוץ ממקום אחד ושם אנחנו... חוץ מרשות הממשלה, זה עוד לא היה. גם אתה רואה כאילו שהדבר הזה אמיתי. אתן לך דוגמה אחרת, כן? דווקא מהתקשורת. תחשוב שנייה על השבוע האחרון על עופר שלח. כן, עושה את העבודה השחורה של יאיר לפיד, הולך להתראיין, חושף דברים על בני גנץ. מה ההבדל בין מה שעופר שלח עושה בשבועות האחרונים בשביל לפיד, כולל גם לשכב בשבילו על הגדר עם הסיפור של הרשימה המשותפת, לבין מה שמיקי זוהר עושה בשביל ראש הממשלה? מה ההבדל? למה למיקי זוהר מתייחסים כמו עבד נרצע, שהוא איזה זומבי שאין לו מוח וביבי מפעיל אותו עם כזה מפתח מאחורה, ועופר שלח הוא אדם שאנחנו מתייחסים אליו, שהוא כזה גאון והוא חכם, והדברים שלו חשובים, אין הבדל בינו לבין מיקי זוהר. מילא, אתה אומר יריב לוין, תתן משהו מתוך עושה, זה דוגמה מצוינת, זה שמאל ימין. קודם כל, לגבי מה שאתה אמרת, אינון, היה פה מאבק על דמותה של המדינה, עוד הרבה לפני הקמת המדינה, אם תהיה פה מדינה מערבית או לא. זה שהיה באפליה בעבר, אנחנו יודעים, אנחנו מדברים על ימים אלה. לא, אבל לא מדבר על אפליה, אני מדבר על זה שהמדינה פה היא מדינה מערבית. ובסופו של דבר, עזבו עכשיו את הדיון הפופוליסטי על אפליה, אנשים פה רוצים להיות מערבים ורוצים להיות דומים לאירופה, זה חלק מהעניין, זה חלק מהתרבות שהשרישו לנו, ואתה יודע מה, סבא שלי צברי. זה חלק מהעניין שהמערב שולט. נכון, אין מה לעשות. אנשים רוצים להיות דומים ללונדון ולא לסוריה. או סטודנט, בואו, לא מגזים. אני חושב אבל שזה גם כן לא עניין פה. כי הדיון על מזרחים ויש אשכנזים הוא כל כך לא של היום. היום יש מאבק, מה שאבישי בן חיים קורא, ישראל הראשונה מול ישראל השנייה, זה תל אביב, גם מזרחים, לא, אבל יש חפיפה, לא, יש חפיפה. אתה בדיוק, שרוב המזרחים הם ביביסטים, רוב המזרחים הם ישראל השנייה, לא כולם, המאבק הוא ממש בעיניי לא קטע, עזוב, היום כולנו פה מערבים, כולנו לא מערבים, זה המאבק, זה מול ישראל הראשונה מול ישראל השנייה, לא במובן המזרחי של המוצא. דתי, מה, מסורתי, דתי, מסורתי, הליכוד למשל, כביבי, כבאמת איזה שקו פרשת המים פה בסיפור הזה, ינון מגל, למשל בן אדם שמייצג בעיניי את ישראל השנייה, למרות שאני לא יודע בכלל מה המוצא האתני שלך, וזה לא משנה. אתה גר בתל אביב. בלתי נתפס שבשעת חירום זו מוצאת משטרת ישראל את הזמן לשלוח 500 שוטרים, לעשות אכיפה סלקטיבית ולהרוס 7 מבנים של יהודים בלבד ליד האזור היישוב יצהר. לא רק זאת, אלא גם עוצרים את אחד מבעלי הבית באשמת העלבת שוטר והפרת הוראה חוקית. אנחנו שמחים שבית המשפט קיבל את עמדתנו והורה לשחרר את החשוד מיד ללא הרחקה וללא תנאים מגבילים.
טוב, לא יודע, אני יכול להיות שאני איבדתי קשב עם האירועים האלה שם ביצהר, וכל השלחת בקטבים ואבנים, וכל הזרו קוראים לו שם, כל העניינים האלה, אבל בסוף אני לא מתחבר לחבר'ה האלה. אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אני רוצה, אם היה אפשר, הייתי עושה לך פה מונולוג, כי נער גבעות הייתי בעצמי, והייתי בגבעות השומרון, והייתי בקבוצה הראשונה שהקימו את מצפי צהר, והייתי בכל הגבעות האלו שמסתובבים בהם. אני רוצה להגיד לך משהו. אני, לפני שהיה את הפינוי הקודם בקומיורי, לא אוהב שקוראים לזה פינוי, אני התקשרתי לנריה זרוג הזה, כבן אדם שיש לו משרד פרסום, ואמרתי לו, בוא, אני רוצה לעשות לך גיוס המונים, לא לוקח ממך שקל. אני בא לעשות לכם גיוס המונים, לבנות מחדש את הבתים, וגם כן לחבר לכם את הגבעה לחשמל, שזה היה שם משהו שאחד מהדברים שהיו שם מאוד מאוד כואבים. וראיתי שם חבר'ה שהמדינה לא מבינה אותם. זה שיח חירשים. קצת קשה להבין אותם. נכון, אבל א', כל הנוער הזה שעושה שם בלגן, צריך להפריד בינו לבין המשפחות. זה נוער באמת בעייתי, נוער טיפולי. אני לא מדבר על היישוב, אני מדבר על הנוער הזה. אני אומר, גם המשפחות שגורות בגבעות, הן לא שייכות לנוער הזה שמגיע להיות שם, יש לך איזה אוהל עם שבעה נערים. זה פלסטיני, רק אומר, זה נוער, זרקו בקטבים על מגב שלנו, לא של הכוח הזר השולט. נכון, אבל זה בעיה חינוכית. אתה יודע למה אני יודע שזה בעיה חינוכית? כי תראה, ואצל הפלסטינים זה לא בעיה חינוכית. לא, אני רוצה להגיד לך למה. אפרופו העורך דין שראית פה. קודם כל, אני לא משווה ביניהם. אני לא משווה ביניהם. לא, אבל אני רוצה להגיד לך, כל החבר'ה, לא, אלה יותר גרועים הפלסטינים. שאני פוגש אותם היום, אחד קבלן, אחד עורך דין, הלכו, עשו צבא, נלחמו, עשו מאבקים שינקו להם את הרישום הפלילי. כן, כי בסופו של דבר זה היה משהו שהיה שייך לגיל 16-17, בעיה חינוכית שנפטרה. איתמר. מה, הסוד הכי גדול בסיפורים האלה, א', שהם מתנהלים כבר הרבה שנים. אני חושב שבשנה, שנתיים האחרונות היו, הייתה איזושהי הפסקה, אבל היה הרבה מאוד פינויים כאלה, הרבה מאוד זמן. הסוד הגדול הוא שאפילו את המתנחלים זה כבר לא מעניין. זאת אומרת, לא, יש, בוא נגיד, 400 אלף מתנחלים היום, פלוס מינוס. 500, 400, 450, כן. אני מתנחק, הם מתעניינו בסיפור הזה. זה בלי קשר לזה שהחבר'ה האלה שם במקום הזה, עם מה שהזכרתם קודם, ואני כן משווה ביניהם. אוקיי? לי לא אכפת מי זורק בקבוק תבערה על חייל. מי שמנסה להרוג חייל הוא טרוריסט. צריך להתנהג אליו כמו טרוריסט, אוקיי? אני לא עושה שום הפרדה בין פלסטיני שזורק בקבוק תבערה על חייל ליהודי שזורק בקבוק תבערה על חייל. זה לא מעניין אותי. מי שרוצה חייל ישראלי, צריך להתייחס אליו באותה צורה. וכשאתה עושה דבר כזה מול המערכת, מה אתה חושב שיקרה בסוף? שימשיכו לתת לך לעשות את זה? לא, הם יבואו לגבות ממך מחיר. אבל מה זה המחיר? באים לך בשם שלטון החוק, יעני, הבתים לא חוקיים, שיש לך מאות אלפי... כי בסדר, יש לך אלפי בתים לא חוקיים שם בגבעות. שלא מפרים לאף אחד. בסופו של דבר זה שימוש. כן, אני אגיד לך מה, אבל כמה אפשר עם ההתייחסות המזלזלת לשוטרים, ופגיעה בשוטרים דרוזים, והלבות, וכל... זה לא עובר, זה לא עובר, אני נורא מצטער. אני חושב שזה שטח שלנו, צריך להתיישב, צריך הכל. ההתנהגות הזאת, זה גם פוסט-ציונות, זה אנטי-ציונות. 100%, אני לא אוהב את זה, אבל אני רוצה להגיד לך שלא רואים את כל התמונה. אוי ובוי. אוקיי. מה זה חרדי? התמונות האלה ממאה שערים, אתם רוצים להגיד, בוא נתחיל איתך, קרומבי. כן, אני רוצה להגיד, דבר ראשון, אוהב את החבר'ה במאה שערים ומכבד אותם. את כולם אתה אוהב. כן, לגמרי, את כל מי שאתה מעלה פה בזה היום, ואני חושב שזה בדיוק אותו סיפור של פעם שעברה, של הדיון הקודם, של האייטם הקודם. מה שקרה פה זה שהמדינה לא הבינה שעם מאה שערים במשבר הקורונה צריך לדבר בשפה אחרת. אמרו, עושים להם, חבר'ה, את אותם פרסומים של, של, של משרד הבריאות, רק יעשו לזה התאמות, אתה יודע, כל מיני דברים של סמנטיקה. לא הבינו שיש פה אוכלוסייה שצריך לדבר איתה בשפה אחרת. עכשיו, בסופו של דבר, הסיפור הזה הוליד חיכוכים, שהם גם ככה קיימים, כי תמיד זה אוכלוסייה שיש שם כל מיני חיכוכים ביניהם וכו' וכו'. ובסופו של דבר, מה שאנחנו רואים פה, זה המקום הקלאסי שמילים יכולות להרוג. נהייתה הסתה מטורפת נגד החרדים. החרדים אשמים בזה שהם יוצאים לרחוב. המשטרה, כל קבוצת אוכלוסייה שהיא לא בדיוק כמוה, בין אם זה חרדים, בין אם זה ערבים, בין אם זה אתיופים, בין אם זה, יש לה אצבע, או בוא נגיד אגרוף, או יד קלה על העלה. יש בעיות. מה אתה אומר? וגם שמאלנים, דרך אגב. המסתננים הם לא כל כך מתנהגים ככה. אני שואל את עצמי למה, ואחוזי פשיעה אצל המסתננים הם בערך פי 600 אלף. אני לא יודע מה שאתה אומר הוא נכון, אין לי מושג. אני כן יודע שהמשטרה צריכה לעבור איזושהי רוויזיה כללית בהתייחסות שלה לאנשים, גם שמתנגדים למשטרה או דברים כאלה, לגבי מה שאמרת לגבי החרדים, אני מקבל את זה חלקית, אתה צודק, אבל יש פה גם כמה רבנים, גם בטח הרב קניבסקי,
וגם במאה שערים, שהם אחראים לזה, גם היום, כשאנחנו מדברים עכשיו, שעדיין חלקם קוראים לפתוח את בתי המדרש ואת הישיבות. לא, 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 בוא, הרב אדלשטיין, הרב אדלשטיין עצר את זה, זה לא... יש שם מאבק מאוד מעניין. נכון, נכון. נכון, אבל בהתחלה, הרב קניבסקי ידעו את העלי עליונה, וגם עכשיו, בלי קשר לליטאים, בקרב החסידים הקיצוניים, יש חלק מהחצרות שלא מקבלות את הדבר הזה. אני רוצה להזכיר את הנקודה הזאת שיאיר גולן וניצן הורוביץ ויאיר לפיד ועוד אלפי אנשי שמאל שהפגינו בניגוד להנחיות ולא קיבלו את ההנחיות בחלק מהפגנות. למה לא? היו חבוקים אחד ליד השני ועמדו שם, אין באמת הבדל בינם לבין הרב קניבסקי. וגם כל הדיון הזה, אורי, לא הייתה שם שום התפרצות, וגם כל הדיון הזה לא שייך למה שאנחנו ראינו, שסתם הולכים פה ברחוב ודוחפים, הבן אדם הזה אגב הוא עורך דין במשרד ויינרוט, הוא בן אדם סופר רציני, לא איזה בן אדם שמפר חוק או משהו כזה, או שאתה חושד שהתגרה בשוטרים. את השוטר הזה חביל להעיף על הדבר הזה. ברור, ואת כל השוטרים שהלכו איתו שם ושתקו עם זה. אבל בסופו של דבר יש פה מאבק, אם מדברים פה שפה אחרת ולא הבינו את זה. אוקיי, טוב, בוא נמשיך הלאה, יש לנו יאללה תקתק, בואו, קדימה. מי ראשון? זקי ראשון. טוב, אני רוצה בשם ערוץ 20, סתם, אני רק אורח פה, אבל בכל זאת, אני רוצה להגיד רמדאן כרים לכל הצופים המוסלמים של ערוץ 20 ושל הפטריוטים. היום התחיל חודש הרמדאן, שמענו השבוע את חבר הכנסת מנסור, שדיבר על הקשר הדתי, איך הוא רואה מבחינה דתית, מוסלמית, את השואה, זה נגע להרבה אנשים בלב. חבר'ה, הדת יכולה להיות גם דבר מאוד מפריד, גם יכולה להיות דבר מקרב. היהדות והאסלאם מאוד קרובות. אני רוצה לפנות לכל אחי הימנים, כל הנאי בטוויטר ובפייסבוק, סוף סוף גם לנו יש טוויטר לבכות בו, ואנשים בוכים שהימין הלך לאחדות ואיבד את השלטון ואיבדו את המשרדים. ואני רוצה להגיד לכם, חברים יקרים, אתם פשוט לא מכירים את ההיסטוריה. הימין תמיד היה בעד אחדות, ז'בוטינסקי היה בעד אחדות, הוא לא רצה להקים את הצוהר, את ההסתדרות הציונית החדשה, הוא היה בעד אחדות, גם בקונגרס הציוני החי שהוא הפסיד, הוא היה בעד אחדות. אוקיי, אני אתן היום המלצת צפייה למי מכם שיש זמן, ויש לכולכם זמן, אתם יודעים את זה שיש לכם זמן, במקום לשבת ולראות שטויות ביוטיוב, לכו לערוץ היוטיוב של גדי טאוב, פתח שם ערוץ, עושה שם שיחות עם אנשים מעניינים, גילוי נאות, גם אני שוחחתי איתו על דברים שבדרך כלל לא שומעים בתקשורת, או ששומעים קצת בתקשורת, הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, לא רמה טכנית, אבל רמה מאוד גבוהה של שיח, להבין איך דברים עובדים, לשמוע את הדברים קצת מזווית אחרת, ממליץ מאוד. תכתבו גדי טאו, אתם תמצאו, סומך עליכם שתמצאו. אוקיי, רבותיי, אנחנו סיימנו את הערב הזה. תודה לברה לקרומבי, תודה רבה, יישר כוח גדול. סלחת להגיד את זה עד הסוף בויש אחד. יפה, לאורי זקי, המכונה זקוש. בחודש טוב שיהיה חודש אייר טוב, אמרתי רמדאן כרים, גם חודש טוב. סוף סוף יש פה יהודי אחד שזוכר שאנחנו לקראת ראש חודש מחר. 14 יום היום לעומר. אבל תכף כבר ניסן ולא זה, לא ניגלנו, מה יהיה? תראה מה זה. ואיתמר פליישמן, המכונה פליישפיץ. רמדאן כרים לכולם, וחודש ברל קרומבי, אני רוצה, עברו לי להגיד עוד פעם את השם, רק בשביל להגיד את השם, לגלגל אותו על הלשון. בטח. רבותיי, תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו שם בבית, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, ביי, להתראות.